חג סוכות שמח, ואני רוצה להראות לכם מה אפשר לעשות חוץ מהמנורה שכל הילדים עושים מגן ויודעים לעשות את זה. קודם כל, פה, כדי שיהיה לנו קפיץ וגם שיהיה לנו יותר מעניין, צריך דווקא שיח, בריסטול, לפחות בריסטול. עכשיו תראו, פה השתמשתי בבריסטול של הבלוק ציור, אז הוא מצד אחד היה צבוע, שם היה מודפס איזשהו ציור. אז תראו, זה ממש יפה שיש בפנים איזשהו משחק כזה. מבחוץ זה לבן, מבפנים זה שחור. עכשיו, כמובן, אם יש לנו כבר הצורה מוכנה, אז אפשר כבר להכניס אמצע. אמצע אפשר לעשות מכל שידף צבעוני, ואז עם זה אנחנו יכולים כאילו להדק ככה שזה יהיה או בגודל כזה או בגודל כזה, או עוד להוסיף, או עוד להמשיך. נגיד אם אני לוקחת אפילו דף לבן, ופשוט מגלגלת אותו, לקחתי דף עכשיו של המדפסת, מגלגלת אותו ככה, ואז מכניסה, ואז משחררת, תראו, קודם מכניסה, ואז משחררת, ואז מהדקת. זה כבר קבוע. כמובן, אם זה במקום דף לבן, יהיה דף איזשהו צבעוני, אדום, צהוב, אז זה הרבה יותר יפה. אבל הצורה עצמה היא גם כזאת מגניבה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם מה אפשר עוד לעשות באותה דרך, שבהתחלה אנחנו עושים בעצם אותו דבר, איך לעשות, אופ, זה לא נכון עשיתי, איך לעשות מדבר כזה, שאני עוד מעט, אני אסביר לכם איך לעשות, ואני כבר הכנתי, אז איך לעשות מדבר כזה, כל מיני צורות, לא רק מנורה. בהתחלה אנחנו עושים אותו דבר, גם למנורה זה אותה צורה התחלה, ואז עכשיו נגיד, אם אני לוקחת את זה ככה, ואני לא מעדקת את זה למנורה. למנורה אני מעדקת את זה ככה, מחברת. אבל אם אני, תראו איך אני עושה, אני מקפלת את זה ככה, ואז מעדקת פה. עכשיו אני מנסה ככה, בעדינות, בעדינות, כי זה כאילו... אפשר כמובן פה לשים אולי דבק דו צדדי, אבל זה קצת קשה, כי אנחנו לא יכולים לפגוע פה בטיפול. אז בעצם אנחנו מנסים רק בידיים לעשות בעדינות, בעדינות, בעדינות ככה. לשים פה צד אחד על הצד השני, אם אני אתקשה קצת. ואז, הנה אני מגלגלת עכשיו. הנה ככה, מגלגלת ומעדקת ככה, הנה. אז זה יוצא סוג של פרח. בוא, הנה זה יוצא פרח. הנה פה עם השפיצים, זה יוצא פרח, זה יכול להיות גם חישוט ככה, וזה אפשר כמובן לחבר, אפשר גם לעשות כמה פרחים ולחבר פרח לפרח, וזה בעצם יוצא לנו עוד חישוט. התחלה זה אותו דבר, וגם עשיתי עוד אחד, זה באמת גם צד אחד צבעתי, הכל זה מבריסטול, דווקא שיח. אז, וגם אני אסביר לכם איך לגזור את, איך לעשות דבר כזה ממה שאנחנו מתחילים. זה אותו דבר וגם זה אותו דבר. עכשיו, גם זה אותו דבר, אבל יצא משהו אחר. באמת מה שעשיתי פה, חצי, הצד אחד צבעתי, סתם צבעתי בפסטל שמן, בטושים קשה, כי אם בטושים צובעים בריסטול, צריך לחכות שזה יתייבש. אחרת זה לא פשוט לא ייתן לנו את הצורה שאני רוצה עכשיו לקפל. ואם פה, פה אנחנו קיפלנו ככה כמנורה, בפרח אנחנו קיפלנו בעצם ככה, ככה, הנה, שיש פה שפיץ. פה אנחנו פשוט הופכים את זה, שנייה. אנחנו מנסים להפוך את זה, הנה ככה. לא, זה יצא לי אותו דבר, שנייה. אז לא, בדיוק ההפוך. אז לא להפוך את זה. אנחנו עושים את זה. איך זה יצא לי? שנייה. ככה, ככה. צריך להיות דבר מאוד יפה כזה, ששמים על היד. שנייה, זה ככה, ואז אנחנו הופכים את זה ככה. לא, ואז אנחנו הופכים את זה ככה. איך, קיפלתי לא נכון. כנראה קיפלתי לא נכון. אז מוזר מאוד. אני לא יודעת מה לעשות עכשיו. אז בואי נעשה פה. שנייה, שנייה. עכשיו נזכרתי. לא, אבל עדיין, כנראה קיפול, אני כבר הרסתי את הקיפול שלי.
אני טיפה את הדף משתי צדדים, אז עכשיו הוא מקפל גם לצד הזה, גם לצד הזה. בגלל זה לא יוצא לי. בדרך כלל אם אנחנו מקפלים, זה יוצא פה פרח. זה אמור להיות לצאת לב, אם זה קיפול נכון. אז אני אסיים את הפרח צבעוני. פשוט פה יש לי פרח צבעוני. הנה ככה. אז עוד פעם. ואז אני עוד פעם מחברת. איך זה יצא אותו דבר? לא יודע. אז אני מחברת את זה ככה, מהדקת. חיברתי. זהו, זה בעצם פרחים, שפה השקעתי בצביעה, פה לא. זה בכלל מנורה. אפשר לחבר בעזרת האמצע, הנה נגיד ככה. אם אני מכניסה פה שנייה, נגיד אני אקח עכשיו דף אדום, אני אקח דף אדום, מכניסה את זה פה, קודם כל, מחברת, שנייה, מחברת את זה לפרח שלי, הכל מהדק ונייר. לנו. כן. ואז שנייה, בוא אני מחבר את זה. ואז עכשיו אני שמה את המנורה וגם אני מקפלת אותה שיקפיץ. הנה ככה מהדקת וזה יוצא פה קצת אולי עוד פעם להדק כדי שזה לא ייפול. זהו, זה בעצם יוצא לנו דבר כזה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם איך אנחנו, שיהיה ככה יפה, איך אנחנו צריכים לגזור את ה... ולקבל בעצם הנייר כזה שזה לא נכון, כן. איך אנחנו צריכים לקפל ולגזור. בואו נתחיל. אז אמרתי לכם, בריסטול, מקפלים, ופה בדרך כלל... בדרך כלל, אני כמה פעמים אני אומרת שלבדוק איפה פתוח, איפה סגור. איפה שפתוח, אנחנו בעצם צריכים סרגל ולסמן קו. אני מבקשת מילדים לשים סרגל ולבדוק האם העבירו את... אם אנחנו ציירנו את הקו בצד פתוח, זה נורא חשוב. עכשיו, בכיתות יותר גדולות, נגיד, בכיתות גבוהות, סליחה, נגיד ה' ו', אז אפשר לעשות, לסמן 5 מילימטר או סנטימטר, ואז לעשות פסים. אני עושה ישר, ואז פשוט מתחילה לגזור בלי לסמן, ואני משתדלת לעשות כמה שיותר דק, וכמה שיותר ישר. עכשיו, צריך להחזיק זה פה, כי אחרת זה פשוט לא יהיה יפה, כפי שאני מצפה שיצא לי. אז אני משתדלת לעשות ככה. ישר, מאוד מאוד, אני ממש ממליצה לעשות קודם בסרגל ובעיפרון כדי להיות בטוח. אני קצת ממהרת, אז אני עושה קצת יותר מהר, אז כן, ככה. אם קצת יצא אחד יותר רב, כאילו, לא כזה נורא, אבל להשתדל לעשות ולהשקיע בגזירה. עכשיו, אני עדיין מאוד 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 מעוזבת מזה שלא הצלחתי לעשות את הלב. אני עכשיו אראה לכם איזה לב אני רציתי לעשות, כי בעצם מאותו דבר, כמו שעשיתי עכשיו נורא, מזה, אז עשיתי גם קיפול אחר. עכשיו אני אנסה, אם אני אצליח, בואו נראה. כי גם ככה, לפעמים פתאום זה לא יוצא. אני מנסה לעשות קצת במהרת, שיהיה לכם משעמם מדי. הנה, עכשיו, הנה זה הכיפול. עכשיו אני בודקת, הנה. אז עכשיו, אם אנחנו רוצים לעשות מנורה, אנחנו מקפלים את זה ככה. אם אנחנו רוצים לעשות פרח, אנחנו מקפלים את זה ככה. ואם אנחנו רוצים לעשות לב, הנה עכשיו נזכרתי, אז אנחנו מקפלים את זה שנייה. מקפלים את זה ככה, לא, ככה זה לא מצליח, ככה, לא מצליח. עכשיו אני אראה לכם, פה, לא יודעת למה, אבל זה נגיד דף דק,
שדווקא פה מצליח לי לעשות לי. הנה, הופ, פה מצליח לי. נורא חשוב כנראה קיפול, הנה. אז אני מעדקת את זה. לא יודעת למה זה לא מצליח לי פתאום בבריסטול. הנה, תראו ככה. הנה, אתם רואים את הקיפול? הקיפול הוא פנימי. אז יוצא לנו צורת לב, שזה בעצם, הופה, מאפשרת לנו לקבל צורה אחרת לגמרי. הנה. הנה, אתם רואים? זה כבר לא פרח, כי אין פה שפיצים. אין פה שפיצים. יש פה קיפול בפנים. עוד פעם, אני מנסה לעשות את זה פה. אז אם זה בחוץ, וזה אמור להיות לב. לא, זה לב, אבל לכיוון אחר. כי זה לא יודעת משום מה, מקופל גם ככה, גם ככה. זהו, אז אני סתם מקפל. לא, מנורה, אני אעשה מנורה. הנה. החלטתי, מנורה, לא, לא מנורה לכיוון הזה, מנורה לכיוון הזה. הנה, אז עכשיו אני מקפלת, פה מהדקת, הדקתי ככה, ואז אני מהדקת מצד שני, ככה. הנה, זה ככה. זהו, סיימתי. אז יופי. עכשיו, היה לי קשה, כפי שראיתם שהיה לי קשה לקבל צורה כזאת, שאם אנחנו מסתכלים מהצד, אנחנו רואים פה כאילו צורת לב. הנה, ומשום מה, אני לא יודעת למה, מדף דק זה יצא לי מושלם. ומבריסטול לא הצלחתי. המנורה שאתם כבר מכירים, זה כבר אנחנו, הקפיצי, אנחנו יכולים להגיע רק עם דף קשיח. דף דק, זה לא מצליח. אבל דווקא צורת הלב, עדינה כזאת, אפשר לעשות. עכשיו, הילדים שעשו את כל הקישוטים האלה, הם בעצם התייחסו לזה כי ממש צעצועים. מזה עשו צווארון, שמו זה על הראש, זה כבר היה ממש כיף לשחק. אני עדיין רוצה להראות לכם עוד פעם איך לקבל את זה שיהיה צורה עם שפיץ בפנים. פה שפיץ בחוץ, זה פרח, ופה שפיץ בפנים. הנה, הכנתי קטן הזה. אז אמרנו, אם אני עושה ככה זה פרח, ככה זה בנורה. עכשיו, אם אני הופכת את זה ככה, יפה, פה יצא לב מושלם. הנה, בגודל, אולי גודל משפיע, אני לא יודעת כבר, אני כבר לא יודעת מה. הנה, עכשיו ככה, הנה זה יוצא לי, לב, הנה תראו איזה יפה, זה לב, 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 לב. ואז עכשיו אני פשוט מחברת את זה, זה בדיוק מה שרציתי. זה פשוט חצי דף A4, הנה. אז יצא לנו כזאת צורה, הנה אחרת לגמרי, כמו פרח כזה מיוחד. אז יש, זה, אנחנו הכל עשינו אותה דרך. בהתחלה זה אותו דבר, קיפול, גזירה, ואז אנחנו פשוט מעדקים. אז תנסו, הנה, אולי אתם תצליחו גם לעשות, לי היה לי קשה, מבריסטול לא הצלחתי. אם תצליחו, תכתבו לי, אני מאוד אשמח. עכשיו יש לנו עוד כמה ימים בחופש, אז אפשר להמשיך לקשת סוכה, אפשר ליהנות עוד מהחופש קצת. אז שיהיה לכם חג שמח, נתראה בסרטון הבא. לא לשכוח לשלוח סרטונים שלי לחברים, וגם מאוד חשוב לי, כדי שהילדים האחרים יראו את הסרטונים האלה, לכתוב לי תגובות. זה כאילו ככה היוטיוב עובד, אם יש תגובות, אז הוא יכול להראות את הסרטונים שלי למישהו שלא מכיר אותי. אז זהו, חג שמח, נתראה בסרטון הבא, להתראות.